שלושה נושאים. נושא ראשון, עלייה לארץ. נושא שני, כיבוד הורים. רוב התלמידים שלנו שבת הבאה, לא זו, שבת הבאה, יהיו בבית. יש להם אפשרות לכיבוד הורים גדולה. המנהג אצלנו בישיבה שכל פעם לפני סוף זמן, גם אנחנו נעשה את זה אצל הישראלים בעזרת השם, מדברים על כיבוד הורים כדי לקבל חיזוק לדבר הזה. אז עלייה לארץ, כיבוד הורים. והדבר השלישי, הרבה מאוד מהתלמידים שלנו הולכים להיות מדריכים בקמפים בחוץ לארץ. לקחת נוער של יסודי, תיכון, ולהשריש בו אהבת השם, ולהיות מדריכים בקמפים. אז ברור שהשאלה צריכה לכלול גם הדרכה בקמפ, גם כיבוד הורים וגם עלייה לארץ. צריך לדעת שלהדריך בקמפ יש לזה תפקיד מאוד מאוד חשוב. אפשר בחינוך הלא פורמלי, ודווקא שאין מבחנים ואין חומר שצריך להספיק וכולי, אפשר באמת להביא את התלמידים למקומות מאוד מאוד גדולים. ויש לזה תפקיד מאוד מאוד חשוב להדרכה הזו בקמפ. המכתב מאליהו שנמצא לפניכם בדף כהקדמה לשאלות, זה מקרה שהיה לאדם שהתלבט לאן לשלוח את הילדים שלו. הלך לבית ספר אחד, הרבי ישב שם, התלמידים היו מסביב, זרק פסוק, ענה פסוק, זרק פסוק, ענה פסוק, שני פסוקים, ענו שני פסוקים וכולי. הלך יום מחורף לתלמוד תורה אחר, היה שקט דממה, הרבי חילק לכולם מחברות, כל אחד עשה לפי הקצב שלו, והרבי עבר בין כולם ותיקן. הוא מאוד נהנה לראות את הרצינות במקום השני, נהנה לראות את הזרימה והאהבת התורה במקום הראשון, ולקח חמור ונסע ליום שלם לחזון איש לשאל אותו אם זה הראשון או השני. והחזון איש אמר לו תשלח לראשון. הוא שאל את החזון איש למה, הגיע הגבאי אמר נגמר הזמן, הוציא אותו, הכניס את השני. אז הוא ביקש מהרב דסלר שיבדוק למה הוא אמר לראשון ולא לשני. ויש לפניכם פה את התשובה. המלמד צריך למסור את הקדושה ואת החביבות. הזדמנות להגיד לכל הרמים בני חוץ לארץ שנמצאים לפני סוף שנה, וכמובן גם לתלמידים לרמים הישראלים, אשרינו שאצלנו בישיבה זה כל כך מתקיים. מוסרים את הקדושה ואת החביבות, שהם עושים את היראת שמיים ואת האהבה, וזהו עיקר הלימוד שאין כמוהו בכל הלימודים האחרים בעולם, ובוודאי גם דעת החזון איש הייתה כזאת. הנה גנוי לפנינו כי עיקר הלימוד בלימודי הקודש לא רק לימוד הידיעות, אלא לימוד ההשקפה, לימוד יראת שמיים ועבודת השם, ולזה יש מתודיקה אחרת לגמרי איך ללמד את זה. המתודיקה שלמדו באבותינו, באבות אבותינו, שהם לימדו ללב. עכשיו שימו לב, כל כך נכון לתקופת הזומים באינטרנט ובמידע וכל מיני דברים כאלו. וכאן השאלה העיקרית לפנינו, בשבילה כתבתי את מכתבי זה. איך להתאים את המתודיקה החדשה, לא ללכת נגד, אלא איך להתאים את המתודיקה החדשה אשר תלמד איך להרבות בנקל את הידיעות במוח התלמיד עם המתודיקה של הרגשת הלב והתפתחות הלב, הרגש והתפתחות הלב. והנה על כל פנים השאלה רצינית וצריך להתיישב בה הרבה. אז מדריך בקמפ יכול להגיע ולהעביר את הקדושה ואת החביבות. אתמול פגשתי קלה של אחד הבחורים, עלתה לארץ לבד בלי המשפחה שלה. שאלתי אותה מה גרם לך, היא אמרה תנועת הנוער. תנועת הנוער גרמה לי להחליט שאני עולה לארץ. מיד נגיע לזה. אז אפשר להגיע דווקא בחינוך הזה של תנועת נוער, של קמפים, אפשר להגיע באמת לאהבת תורה ולהרגשת תורה ולקדושה ולחביבות. והם עושים את הדבר.
ולכן מי שהולך להיות מדריך בקמפ, יש לזה חשיבות אדירה, ויכול מאוד מאוד לרומם את התלמידים שלו. Last שאלה שבועית, last שיעור כללי, that we are going to have in this form of everyone together. שאלה כללית of פרידה מבני חוץ לארץ, in the שאלה הכללית. We have to certainly speak about three topics. Topic number one, עלייה לארץ ישראל. Topic number two, כיבוד הורים. You have the זכות of being מכבד הורים next Shabbos, and the time you'll be with them. And always it's important to indicate that. And topic number three is, at least part of the guys are going to be counselors in camps. No question that this is very important. You can really give kedusha and chavivut and love of Torah because it's informally, and you can be really a role model of simchata shel Torah and succeed giving all this in the camp, and therefore we have to join in the Sheila Shvuit these three things together. I met only yesterday a caller of one of the boys, and she told me that because of camps and things like that, she decided to make Aliyah l'Eretz Yisrael. So you see how these things have such an importance, and you really can be zoche if you're doing it right. You can be zoche. In the first paragraph before the questions, I have a letter of Rav Hutner that the main thing is to give the kedusha in the chavivut, and the kedusha in the chavivut can be given by a counselor in a camp in a very very fantastic way. השאלה שאנחנו רוצים לברר, שאלה ששאלו את הרב שאול ישראלי, שאלה שארצי צליעזר מתייחס אליה, לאור מה ששאלו את הרב שאול ישראלי, התייחסות גם שלו וכולי. שאלה נשאלה מטעם מדריכים של תנועת דואר דתיות בארצות הברית, ועוסקים במתן חינוך לעלייה לארץ לחניכיהם. וסביר להניח שלהורים מסוימים זה בניגוד לרצון הוריהם, ההורים רוצים שהבן יישאר בחול, והמדריך מחנך לעלות לארץ. השאלה היא האם אין פגיעה במצוות כיבוד אב האם בעלייה לארץ בניגוד לרצון ההורים, והאם מותר וראוי למדריכים לחנך לקראת זה. זה מה ששאלו את הרב שאול ישראלי. So people, counselor in camps, called רב שאול ישראלי. רב שאול ישראלי was ראש ישיבת מרכז הרב. רב שאול ישראלי was a dayan in Beit Din. They called him counselors in camps, and they said, we are planning to make Aliyah. They still need 2 days, because till they make it lemaiser, or till it's clear, if they want to do it in a few years from now, they still have to keep 2 days of Yom Tov. But they are planning in the future to make Aliyah. And they want to share these feelings with their counselors in the camp. But they know that part of the parents prefer that the kid will stay in America and won't make Aliyah. And they asked Rav Shaul Israeli, are we allowed to have activities and to speak about it in the camp, about the importance of making Aliyah, even that we know that part of the parents won't be so happy from that? That's the question of Rav Shaul Israeli, and I decided to speak about that because that joined the three topics together. Both Eretz Yisrael, both Kibbud Orim, and both counselor in camp. So the counselors in camp asked this question. Rav Shaul Israeli said, yes, you can speak about it. The Tzitz Eliezer said, you cannot speak about it. Your job was the Shorosh HaMachloket. Rav Shaul Israeli said, you can speak about it and you can have activities in the camp. And why the Tzitz Eliezer said, you can't speak about it. What is the Shorosh HaMachloket between them? בשאלה הזאת, האם חניך יכול לדבר בארצות הברית, בחוץ לארץ, עם החניכים שלו, לעלות לארץ, לעלות לארץ, אני מתכנן לעלות לארץ, הוא מספר להם. כשהוא יודע שחלק מההורים לא רוצים, האם הוא יכול לחנך לזה או לא? הרב שאול ישראלי כתב, אתה יכול, בציץ אליעזר כתב, אתה לא יכול. אני כבר נותן לכם את השורה האחרונה. ואני רוצה שאתם תגידו לי, מה שורש המחלוקת ביניהם? למה הציץ אליעזר אמר שלא? ולמה שאול ישראלי אמר שכן? אז זה שאלה מספר אחד, להבין את שורש המחלוקת בין הרב שאול ישראלי לציץ אליעזר.
So you have to explain to me why the Shaul, Rav Shaul Israeli said, yes, you can, and why the Tzitzit Rezer said, no, you can't. What the Shorosh HaMachloket between them? Shaila Mispar Shtar. Rav Asi Habel Yai Ima Zkena. Omerat Agmara Bekidushi. Rav Asi Hayta Lo Ima Zkena, והיא רצתה תכשיטים, והיא רצתה גבר שיביא לה, וכולי וכולי. הוא שמע שהיא עומדת להגיע, הוא רצה לצאת מהארץ לחוץ לארץ, להיות איתה. רצה לצאת מהארץ לחוץ לארץ, להיות איתה. שימו לב, לא אם הוא יכול לעשות עלייה, אם הוא יכול לעזוב את הארץ כדי להיות איתה. מספרת הגמרא שבפעם הראשונה הרב אמר לו, איני יודע. בפעם השנייה הרב אמר לו, בא אליו פעם שנייה, הרב אמר לו, המקום יחזירך לשלום, נתן לו ברכה, הוא בדק אם זה ברכה או כעס, התברר שזה ברכה, אתה יכול ללכת. א', אם הוא יכול ללכת, אז למה הוא לא אמר לו את זה בפעם הראשונה? סתם, תסבירו לי פשט בגמרא. ב', האם אפשר ללמוד מפה שכיבוד הורים יותר חשוב מעלייה לארץ? כי עובדה שהוא התיר לו לעזוב את ארץ ישראל כדי לבקר את אמא שלו. אז האם אפשר ללמוד מפה שביקור שכיבוד הורים יותר חשוב מעלייה לארץ ישראל? האם נביא את הגמרא הזו בתור הוכחה? רב אשי wanted to visit his mother. He was in ארץ ישראל. He wanted to visit his mother. He went to Rabbi Yochanan. Rabbi Yochanan first time said, I don't know if you can go. He went to him back, and the second time he says, yeah, you can live. Question number one, if you are allowed to live, why didn't you tell him that in the first time? Question number two, can we learn from this Gemara that if you can leave Eretz Yisrael to be with your mother, Kal Vachomer that you can stay in Chutz La'aretz to be with your mother? Can we learn from this Gemara that Kibud Horim is more important than Mitzvat Yishuv Eretz Yisrael? We are speaking today about the how much this is versus that. Can we learn from this Gemara that Kibud Horim is more than Eretz Yisrael? Because he was allowed to leave Eretz Yisrael. Can we learn it or we cannot learn it? אלה שתי השאלות שאני מבקש לברר. ב-12 אנחנו נתחיל את השיעור. הולכים להגיד היום חידושים גדולים, עם הרבה נפקמינות. שתי שאלות לפנינו. רבותיי, שתי שאלות לפנינו. א', שורש המחלוקת בין הרב ישראלי לרב ציץ אליעזר. למה הרב שאול ישראל אומר, כן, שידבר, שידבר. מציץ אליעזר אומר, שלא ידבר. שאלה אחת. שאלה שנייה. רב יוחנן התיר לרב אסי לעזוב את ארץ ישראל בשביל כיבוד הורים. איך מסביר את זה הציץ אליעזר? ואיך מסביר את זה הרב ישראלי? הרב ישראלי שאומר שיש חובה לא לשמוע על ההורים, לעלות לארץ. איך הוא מסביר את זה? אז למה רבי יוחנן התיר לו? אלה הדברים שאנחנו מתמקדים בהם. לפניכם התשובה בעמוד הימיני, והתשובה של הציץ אליעזר. נראה את שורש המחלוקת, נעבור על עיקרי הדברים, ומשם נלך. כולם מכירים את הגמרא, איש אבי ואמו תיראו ואת שבתותיי תשמורו. כולם מכירים את הגמרא הזאת. אם ההורים אומרים לך אל תקשיב, אל תניח תפילין, ביטול עשה, אתה לא מקשיב להם, אתה מניח תפילין. אל תעשה קידוש, אתה כן עושה קידוש. אולי מן הראוי להקדיש את השיעור הזה לעילוי נשמתו של הרב אורי זוהר, הרב
ממש בשתי דקות סיפרתי את זה לשיעורי ד' ה' כשהיו אצלי בבירורי ההשקפה, אני חושב, כשהייתי בשיעור א', אז אורי זוהר, הרב אורי זוהר היה חזר אז בתשובה ונתן הסבר למה הוא חזר בתשובה. אני אמרתי לחברותא שלי, זה התחיל בעשר בערב, אמרתי לו זה סדר המוסר הכי גדול, בוא נלך ונשמע איך יהודי כזה עוזב את הכל למען תורת משה, משה אמת ותורתו אמת. מה גרם לו בשנייה הראשונה, הוא דיבר ברמלה, מה גרם לו בשנייה הראשונה ככה זיק לחזור בתשובה, ואחר כך זה לימוד הרבה שנים. אז הוא סיפר שהיה גר על חוף הים ביפו, שלח את ילדיו לחינוך לא דתי, שאל את הילד שלו בגיל 12 מה אתה רוצה מתנת יום הולדת, אז הילד אמר סכין יפנית. שאל אותו מה פתאום אתה צריך סכין יפנית, Japanese knife, and the son wanted, he was not religious, he wanted it in 12 years old to as a present. Said, why do you want this? Said, everyone punch me, כולם דוקרים אותי, אני צריך משהו להתגונן, דין וחי בהם. אז הוא היה נורא בהיום, the father was shocked that this is what the son wants, went to the school, שאל את המנהל, איך אתה מרשה דברים כאלה? אמר, אין לי מה לעשות. אמר, אין לך מה לעשות, לי יש מה לעשות, אני מוציא אותם מבית ספר. הוציא את הילדים מבית ספר, Uri Zohar, that was one of the most famous people that was frozen for Cuba. Before that, he was a big player and so on, in movies and things like that. Took them out, sent them to school of Shas, and told them, we have to make Palgina. לא ניכנס עכשיו, אין לנו זמן, אם זה פלגינן גיבורה, פלגינן נאמנות, איזה פלגינן זה, אבל הוא אמר להם, אם מדברים איתכם על מידות, דרך ארץ, קבלו הכל. אם מדברים איתכם על אמונה, אל תקבלו. אמרו, אין בעיה, ועשה איתם פלגינן. קיצור, יום אחד הוא חזר בשתיים בלילה, הוא מאוד מאוד כעס על זה שהוא נכנס, הוא שובר את הדלת, ושמע את כל ילדיו ערים. אז הוא נכנס לחדר לתת להם מוסר, והם קפצו מהמיטות, עמדו בשורה עם פוג'אות. He came one night to 2 o'clock at night after a performance. He was a secular, wasn't religious. Came out to 2 o'clock at night, opened the door. He heard all these 7 kids chatting and speaking. And he was very nervous at 2 o'clock at night. I loved him sleeping. Came to the room. All of them jumped from the different beds, stood in the line with pajamas, women, and so on. So he asked, what is that, demonstration? אז הוא שאל מה זה, הפגנה? אמרו לו, לא, אבל אצלנו בשס, היה מכיתה א' עד י"ב באותו בית ספר, מלמדים את אותה הלכה כל יום, כדי שאחים יוכלו אחר כך לדבר ביניהם, רק ברמות שונות. היום לימדו אותנו שכשאבא נכנס לחדר צריכים לקום. אז לכן אנחנו כולנו נעמדנו בשורה. They said today they taught us in school that when the father comes, then you have to stand. So, therefore, we're all standing in the line. בוא ניכנס לשאלת הראש, האם כיבוד הורים זה בן אדם לחברו או בן אדם למקום? אם זה בן אדם לחברו, הם לא יצאו להקשיב. אם זה בן אדם למקום, הם לא יצאו להקשיב, לפי ההסכם עם האבא. אבל לא ניכנס לשאלה הזאת. הם הקשיבו בכל אופן, הם הלכו לפי השיטות שזה מוגדר בן אדם לחבר. אז הם עמדו בשורה. הוא אומר שהוא פרץ בבכי אדיר. הוא זוכר איך הוא דיבר עם אבא שלו. אז הוא פרץ בבכי אדיר. הוא לא רוצה שהם יראו, עלה למעלה, העיר את אשתו, אמר, אם זה מה שמחנכים, אז אנחנו נהפכים להיות דתיים. וזה היה הזיק הראשוני שגרם לו לזה. אז אנחנו מדברים על כיבוד הורים, ניתן את זה לעילוי נשמתו. בכל אופן, אומר הרב, אז אנחנו יודעים שאיש אביב אמו, תראה אותך, נותן תשמור עם ההורים, אומרים לך, תבטא מצוות עשה, אתה לא מקשיב להם. גם אם זה דרבנן, וגם אם זה דאורייתא, גם אם זה לא תעשה, וגם אם זה עשה. If your parents tell you, don't do a mitzvah, both it's the rabbanan, both it's the right, both it's עשה, both it's not עשה, you don't listen to them. איש אביו אמו תיראה, איש אביו אמו תשמור. אומר הרב שאול ישראלי, הרמב"ן אומר שלעלות לארץ זה מצווה חיובית דאורייתא. דעת הרמב"ן,
לכן לדעת הרמב"ן אתה חייב לא לשמוע להם ולעלות לארץ. אז אם אתה חייב לא לשמוע להם ולעלות לארץ, אז ממילא הם יכולים לחנך לזה, כי גם אם יהיה לך את השאלה הזו בכל, תוכל לעלות לארץ. אז המדריך יכול לחנך לזה. אז הרב ישראל יסובר שעלייה לארץ למצווה חיובית לדעת הרמב"ן דאורייתא. הרמב"ם לא מביא את זה. שלוש הבנות עיקריות ברמב"ם. הבנה, according to the רמב"ן, making עלייה is a מצווה חיובית דאורייתא. Therefore it's like if the parents tell you don't make tefillin. The same thing if they tell you don't make עלייה. Therefore, according to the Rambam, he doesn't have to listen to the parents and he should make Aliyah. So the counselor is allowed to teach it in the camp, because anyway, he doesn't have to listen to the parents. That's the Rambam. Harambam lo hibi mitzvat Aliyah la'aretz. Shalosh esberim. Esber rishon gan Harambam sodas ez d'oraita. Aval lo hibi et ze, because it's a mitzvah klalit. כל מצווה שעושים בארץ היא יותר איכותית מאשר עושים אותה בחוץ לארץ, בחוץ לארץ הציונים. בארץ זה המצווה עצמה, זה יותר איכותית, לכן זה מצווה כללית. בגלל שזה מצווה כללית, לכן הוא לא הביא את זה. הסבר שני, הרמב"ם מסובס את זה דרבנן ולא דאורייתא. הסבר שלישי, הרמב"ם אומר שאחרי שיש את ג' השבועות, המצווה הזו התבטלה. עד שיבוא משיח ועד המצווה הזו תחזור. We are understanding why the Rambam didn't bring it. Explanation number one, that it's still mitzvah d'oraita, but it's a general mitzvah. Every mitzvah that you do in Eretz Yisrael is more qualified, is more a key than you do it in Chuslam. So it's connected to the whole mitzvahs, and the Rambam wrote in his introduction that mitzvah that is connected to all the mitzvahs it doesn't bring, but it still holds that it's d'oraita. Understanding number two, the Rambam holds that it's mitzvah d'rabbanan, they're not d'oraita. Therefore, it's not part of the Tayyad mitzvot. Understanding number three, the Rambam understands that after Bnei Israel went to exile, there was a shvua, that lo limrod ba'umot, ve'lo la'alot ba'chumah, and therefore that mitzvah was canceled. This is how the Megillat Esther explains the Rambam. Rav Shaul Yisraeli is not posik like explanation number three. He's posik like explanation number one and two. הרב שאול ישראלי פוסק פה הסבר אחד ושתיים ולא כמו הסבר שלוש ברמב"ם. והוא סובר שאו שזה מצווה דאורייתא או שזה מצווה דרבנן. אז מי שיגיד שכן להקשיב להורים ולא לעלות לארץ, דבר ראשון הוא יכול לסבור מהרמב"ם מספר שלוש. כמו ההבנה של מגילת אסתר שהמצווה הזו התבטלה לגמרי עד בוא משיח, ואז אין מצווה. ואם אין מצווה, אם אין יש רק כיבוד הורים, ולא כיבוד הורים מול עלייה לארץ. זה שלוש הבנות ברם. So people that would say that you're staying in America and the parents tell you not to come, they can hold that the Megillat Esther. The Megillat Esther hold that there is no mitzvah today, only in Nimot HaMashiach, when the mitzvah was canceled because of the free shvuot. And therefore, because the Israel went to exile, so they took it away. And therefore, so that's question number one. Is there a mitzvah today? Is it the right or the rabbanon, or there is no mitzvah? Ze avana mispar, diyun mispar echad. Yesh po shalosh diyunim bashela hazot. Kibud ori mun aliyah la'aretz. Shalosh diyunim. Diyun rishon, biyuchot aliyah la'aretz. Haim ze mitzvah d'oraita? Haim ze mitzvah d'rabbanan? Haim en mitzvah? זה דיון מספר אחד לגבי מצוות עלייה לארץ. הרב שאול ישראל אומר, יש מצווה חיובית, או דאורייתא או דרבנן. ואם יש מצווה חיובית, אז זה דומה לאיש עלי ואמו תירות שכותי תשמעו. פוסקים אחרים אומרים, אין מצווה. ממילא יש רק כיבוד הורים, אז ממילא אין חובה לעלות. זה דיון מספר אחד. אני רוצה להראות בעיקר את שלושת הדיונים. הדיון מספר אחד, האם היום יש מצווה לעלות? הבנה ראשונה ברמב"ן בזה שכן, מצווה חיובית, כל הדורות, לכל יחיד ויחיד.
ברמב״ם שלוש הבנות. הבנה אחת כן, הבנה אחת דאור הבנן, הבנה שלישית אין מצווה. Three understanding in the Rambam. Order is a mitzvah to write down, order a banner, order is no mitzvah. And that will certainly will hold when you have speaking about that mitzvah versus kibbut orim. If there is no mitzvah, there is no mitzvah. That diyun mispar echad. Diyun mispar shtay. גם אם נגיד שיש מצווה, האם המצווה היא מצווה חיובית או מצווה קיומית? מי שנשאר בחול, האם הפשט הוא מבטל מצוות עשה? או הפשט הוא, כמו שאומר משה פיינשטיין, כמו שסובר הציץ אליעזר, אין חיוב לעלות, אבל אם אתה עולה, אתה מקיים מצווה. The things that he has are all that there is no chiyuv to make aliyah. But everyone that makes aliyah is having a mitzvah. And therefore it's mitzvah kiyumit and not mitzvah chiyuvit. So Ronen decided to make aliyah, a lot of our rabbanim decided to make aliyah. They don't have a chiyuv, but if they decide to make aliyah, they have a mitzvah. השאול ישראלי מבין שזה מצווה חיובית, ומי שלא עולה מבטל מצוות עשה. ממילא הוא משווה את זה לאיש אבי ואמר ופטירה ובצפתי תשמורו, הוא משווה את זה לאל תניח תפילין. הציץ אליעזר אומר זה רק מצווה קיומית ולא מצווה חיובית. אז הם לא אומרים לך תבטל מצוות עשה, כי אין לך חיוב. לכן אתה צריך לשמוע על האוהב. שנייה אחת. The Tzitzel Yadar explained that it's only mitzvah קיומית and no mitzvah חיובית. They don't come and tell you about an asa, because you don't have a חיוב. If you make aliyah, you'll have a mitzvah. Therefore, according to the Tzitzel Yadar, you should listen to the parents, because it's only mitzvah קיומית and no mitzvah חיובית. So it's not connected to Ish Aviv and Mot Torah, which are connected to Shmor. It's not that they tell you don't make Kiddush. It's not that they tell you don't make... don't put tefillin. It's like they tell you don't wear Begot of Abba Knaf. If you don't wear Begot of Abba Knaf, but you're not over Yisro. Okay. לא. מה? כי זה רק בדבר שיש בו חיוב. בדבר שאין בו חיוב זה לא כך. מה? אם יש לך בגד של ארבע כנפות והם אומרים לך אל תלבש ציצית, אין חינם. אבל אם אומרים לך אל תלבש בגד של ארבע כנפות, אז אני בזה בעיה. אבל בסדר, על זה אין את הדין של איש אבי בימות תירות שכותי תשמור. כי הרש של כולכם חייבים לכבודי. אבל כבודי הכוונה שממש אתם מחויבים, לא מה שאתם לא מחויבים. אותו דבר עמידת חסידות. אם אמורים לך אל תקיים מצוות חסידות, זה דין של איש אבי בימות תירות שכותי תשמור. כבוד שמיים יש גם במצוות. אבל זה לא הדוגמאות שהגמרא הביאה. הגמרא הביאה תתאמה. הגמרא הביאה תחלל שבת, ודאי שלא, ודאי שאין לה מצווה קיומית. גם הרב ישראל, אם היה סופר שאתה מצווה קיומית, הוא לא היה אומר שיש כיבוד הורים. הוא לא היה משווה את זה. הוא רק אומר, אני משווה את זה כי מצווה חיובית ולא קיומית. אבל אם הוא היה סופר שאתה מצווה קיומית, גם הרב ישראל היה מודה שזה לא דומה לאיש אבי בימות תירה ושתותי תשמור. הלאה, זה מדבר על חילול שבת, זה לא מדבר על מצווה קיומית. אז זה הדיון השני. אז יש לנו דיון ראשון ודיון שני. דיון ראשון, האם היום יש מצוות יישוב ארץ ישראל? דיון שני במצוות יישוב ארץ ישראל, האם זה מצווה חיובית או קיומית? אם זה חיובית, אז לא צריך להקשיב להורים. אם זה קיומית, כן צריך להקשיב להורים. So we have in the meantime two discussions. Discussion number one, is there a chiyuv to make aliyah today? According to the Rambam, yes, according to the Rambam, three different understandings, the right of the Rabbanim, there is no chiyuv to make aliyah. Discussion number two, even if there is a mitzvah, is it chiyuvit or kiyuvit? If it's chiyuvit, you don't have to listen to the parents. If it's kiyuvit, you have to listen to the parents.
דיון מספר 3 מחלוקת רש"י מול פריטפה ותוספות גרא מול המקנה האם מצוות כיבוד הורים היא רק בדבר שקשור לחיים שלך, שלהם, כמו כיבוד, מאכילו ומשקהו וכו', או דין מורה זה גם בדברים שקשורים לחיים שלך. Discussion of the three can be practically to you this Shabbos. I don't know the weather in America, but let's say theoretically, you want to go to visit guys and the parents tell you, wear a sweater. You don't want to wear a sweater, all the guys will make fun of you. You don't want to be the leitzan of the guys. So you don't want to wear a sweater. So you have a chiyuv, you'll be over mora if you want to wear a sweater or not. Rashi says yes. The Makne says yes. The Gra says no. Because mora is only like kibud, only things that are connected to their life. But the things that are connected to your life, there is no deal of mora. Therefore, you don't have to listen to that, and you cannot wear, you don't have a heel to wear a sweater. According to the Makne, you have. According to Rashi, you have. Because it's Mora is not like kibud. It's even things that are connected to you, because Mora is for you, it's not for them. It's for you, that you will have a respect. And therefore, it's even things that are connected to your life. כן, המחלוקת, האם זה בין רשי ובין תוספות והריטב"א, שהוא אומר לו, תתאמא. הוא אומר לו, לך לבית דברות, תתאמא. למה הוא רוצה שהוא ילך לבית דברות? רשי אומר, כדי שתחזיר עבדה. אומר הריטב"א, גם אם הוא היה ישראל, הוא לא היה חייב. כי מה, אבא מחליט בשביל הבן שהוא יעשה מצוות? לכן הוא אומר, מדובר שיש שם גוזלות, ואבא רוצה את הגוזלות האלו לאכול. אבל רש"י מבין, לא, הוא יכול להגיד לי, אתה חייב לעשות מצוות ואני חייב לשמוע לו מדין מורה. עד שהם אומרים לך, אל תעשה עלייה, למה הם אומרים את זה? אם הם אומרים את זה, אל תעשה עלייה, because we need you, we are old people, and you have to help us dressing, אז אתה חייב להישאר. אז זה לא קשור לדיון שלנו. אבל אם הם אומרים, don't make עלייה, because we think that you'll be here more happy, you'll make more money. And you say, no, I'd be more happy to be with Kedusha. And there is an argument, what will make you more happy? It's similar to the argument of the Tehimet Chilolim. That make you more happy to work Hashem, or it make you more happy to enjoy things in Olam Hazeh, that we don't want them in German, but these things enjoy. כן, אין לנו זמן להיכנס לזה, אבל השבוע החבר'ה שלנו מקציעות היו פה בלדרון בסדרת חינוך והזמינו אותי לדבר לפני כל התלוגה שרובה כפולה עוד ב-50 החבר'ה הבנישים הם חילונים. והשאלה הייתה על מה לדבר, איך ליצור קידוש של מים לאנשים שלא מאמינים. ואני החלטתי לספר להם את מה שקרה לנו פה ברגע המרומם הזה שיניב מעודד דיבר בסוף החג ודיבר על ההבדל בין ראייה פרטית לראייה כללית. אבל נדבר על זה. אז השאלה השלישית היא האם בכלל יש פה, אז היה לנו שתי שאלות בהלכות כיבוד הורים, והיה לנו שאלה אחת בהלכות, שתי שאלות בהלכות יישוב ארץ ישראל. א', האם דאורייתא דרבנן אין מצווה בכלל, ב', האם זה חיובי או קיומי, ויש לנו שאלה אחת בהלכות כיבוד הורים, האם זה גם בדברים שקשורים אליך, אל תעלה כי אתה יהיה לך לא טוב, אני חושב שיהיה לי כן טוב, האם אני חייב לשמוע להם או לא חייב לשמוע להם? כן. אם האמא שלו אומרת, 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 But you can see it over here. I'm already 19 years old, I'll take care of myself if I don't want to go over. What if he's 10 years old? What? What if he's 10 years old? He would tell her, I'm 10 years old, believe me, I'll take care. He's 5 years old, this is a question. What's he didn't ask me to get back if I don't have to hear. So what's the age? What? I don't know. You ask him. Hala! Bo nam shi. אז עכשיו אנחנו, אני רוצה שיש לנו פה שלוש דיונים עיקריים. Three
discussions. מצוות יישוב ארץ ישראל מהגדרה דאורייתא דרבנן או לא קיים, שאלה אחת, שאלה שנייה, חיובית או קיומית, שאלה שלישית, האם כיבוד הורים קיים או לא קיים. כן, הרב אוברשטיין שליט"א, הזדמנות להודות לך על הכל. כן. רציתי להגיד שהאגרות משה גם, שהוא כותב שאולי זה מצווה קיומית, הוא אומר שזה בזמן הבית ודאי יש חיוב גדול לגור בארץ ישראל. שבודדת. לא, כיוון שאין קביעות של ישראל אז בארץ. אז אין דיון בכלל. אז זה שאלה כבר השקפתית היום. יש הרבה שיגידו שזה עיקר קביעותם של ישראל זה בארץ. זה מדינת היהודים. זה גם זה לא מסתכל על הקיום שלנו. זה שיש זכות גדולה וקדושה גדולה, זה פשוט. זה גם מדינה שקביעותם של ישראל, קביעותם של ישראל פה. איך אפשר להגיד שהקביעות של ישראל לא נמצא פה? היום על בית המקדש לצרינו לא זכינו. אבל הקביעות של ישראל פה זה מדינת היהודים. זה מדינה שגם מי שנמצא בחוץ לארץ, אליה הוא מתפלל ואליה הוא משתוקק. אז בסופו של דבר קביעותם של ישראל פה, אז השאלה אם הוא הופך את זה למצווה חיובית. כן, השאלה אם זה הופך, השאלה גם מצווה קיומית, זה עצמו חידוש אם יש דבר. ברור שלרב מוישה גם היום זה מוגדר כמצווה קיומית ולא חיובית. קיומית מקבל שכר עצום, וכדאי לו לעשות את זה, ויש פה קדושה וכולי וכולי, אבל זה עדיין קיומית ולא חיובית. ולכן אומר הציצי ליעזר, אם זה עדיין קיומית ולא חיובית, זה לא נכנס להגדרה של איש אביב בימות יראות, שהקדושה תשמור. שאלה, מה זה מצווה קיומית? אם אדם מצווה, אז הוא חייב לעשות. לא אענש אם אני לא אעשה אותה. אז זה חידוש להגיד שיש מצווה קיומית, זה עצמך. בסדר, זה חידוש גדול מאוד, אבל זה שובר המוישה וזה שובר ההפלאה. הוא מביא בהפלאה הציצי אליעזר, וזה סובר הציצי אליעזר. ברור שזה חידוש גדול. היינו חושבים שזה רק מצווה ציצית, שהפשט הוא תחזיק את עצמך בתנאים מסוימים. אבל ההפלאה, הציצי אליעזר והרמו אישי, מדברים על מצוות יישוב ארץ ישראל, ברור שזה מצווה קיומית. אלה שלושת הדיונים. שתי נקודות, ובזה נסיים, יש לנו רק עוד 5 דקות. דבר ראשון, לא צריך להעריך בחשיבות של מצווה עלייה לארץ, לא צריך להעריך בחשיבות של מצווה כיבוד הורים, שני המצוות האלה חשובות ביותר, ופשיטה, פשיטה שכל מי שלא לארץ זוכה לקדושה, זוכה לשמחה וכו'. שתי נקודות אחרונות. ועכשיו אנחנו הולכים להגיד חידוש גדול מאוד. אז שימו לב, מי שיגיד שאין, עכשיו, הרב ישראלי פוסק. אם ההורים, אם אתה מטפל בהורים, כבר טיפלת בהורים, אז עוסק מן המצווה, פטור מן המצווה. אז תמשיך לטפל בהם. טלת עלי לארץ. אז אם הם אנשים מבוגרים, ואתה כבר מטפל בהם, אתה בא כל בוקר, נמד בשביל נעליים וכולי, אל תעלי לארץ. כי עוסק במצווה, פטור מן המצווה. קשור למה שדיברנו בשבועות. אם אתה לא מטפל בהורים, אז ממילא זה מצווה חיובית, ואם זה מצווה חיובית, זה דומה לאיש אביו ואמו תיראו ושאתותיי תשמורו. כך עושה הרב שאול ישראל. שנייה אחת, מי שיפסוק לא כמוהו יכול להגיד, א', אין מצוות יישוב ארץ ישראל בכלל, או יש מצווה אבל היא קיומית ולא חיובית. אני רוצה עוד שתי הערות ובזה נגמור, אבל קודם השאלות ואחר כך שתי הערות ובזה נגמור. כן. הרב אמר שאם זה מצווה קיומית, אז זה לא מנה שעליה אם לא קיים אותה. אם זה מצווה קיומית, אז זה לא מנה שעליה. אם זה מצווה חיובית או קיומית? קיומית. אם זה קיומית, אז זה לא מצווה שאני אמור לך לשמור. זה מצווה ציצית, אתה חושב שמצווה קיומית, זה ציצית, מצווה קיומית זה לא חיובית. זה משהו אחר, הוא לא נהנה שבת הגדר של קיום המצווה, הוא נהנה בעובדה שזה סמל של עבודת השם. זה גדר אחר של נהנה, זה לא נהנה שזה חיוב של המצווה. כן, שאלות נוספות. כן. האם זה לא גניבת דעת להגיד משהו בניגוד לרצון ההורים? האם זה מה? זה לא גניבת דעת. להגיד משהו בניגוד לרצון ההורים. ההורים שולחים לקמפ שהוא מסוים, המדריך לא יכול להגיד מה שהוא רוצה אם זה בניגוד להורים. כי הם משלמים... זה מצוין את השנה הראשונה של הקמפ. השנה השנייה של הקמפ, כמו שעברה, דיברו על זה ובכל אופן הם שולחים. אז באמת אין בעיה בשנה השנייה. בשנה השלישית, שיטה שאין בעיה, שפה חזקה. אז אתה רק שואל על השנה הראשונה. ולבל שאין קמפ שלומד שנה הבאה, לא צריך לענות אותה. אם זה שנה שנייה, אז אין בעיה, כי ההורים יודעים שאפשר לדבר שם. מה?
אם זה שנה שנייה, אז ההורים יודעים שמותר לדבר. לא, אבל עדיין לא רוצים שהוא יעלה. זה שהם רוצים, יודעים שמותר לדבר, ועדיין לא אומר, זה יעבור לי כדי איתך. יש דמוקרטיה. הוא בסוף יגרום לבן לעשות משהו שהוא נגד ההלכה. זה השאלה. אם ההלכה היא שהוא צריך להישאר בארצות הברית עם ההורים דורשים את זה, והוא עדיין יעלה לארץ, אני חושב שהם רוצים לך לדעת, אבל אני אקראים גם. הלאה. שתי הערות ובזה נסיים. הערה ראשונה, הראשון שעלה לארץ נגד רצון ההורים היה אברהם אבינו. תרח לא רצה שהוא יעלה לארץ, ובכל אופן הקדוש ברוך הוא מצווה אותו לעלות לארץ. האם אפשר ללמוד מאברהם אבינו או לא? מה אתם אומרים? אפשר ללמוד מאברהם אבינו או אי אפשר ללמוד מאברהם אבינו? מה? דבר ראשון, אברהם אבינו קיים את כל התורה כולה, אפילו שהוא לא מצווה. אז בוא נלמד, אם זה היה אסור לו, הוא לא היה עושה את זה. מה אתם אומרים? כמובן אברהם אבינו, כמובן זה גיימס טרה. Can we learn from him that we can go to Earth Israel even if Aaron don't agree or not? דבר ראשון, אצלו זה היה מצווה חיובית, כי אנחנו בסוף הוא ציווה אותו. לך לך. אז אצלו זה לא היה מצווה חיובית, אצלו זה היה מצווה חיובית. דבר שני, אבא שלו היה רשע. תרח היה רשע. לפי חלק מהראשונים, כמו טור ואחרים, אין דין של כיבוד הורים ברשע. דבר שלישי, חלק מהפוסקים אומרים שאברהם אבינו יש לו גדר של גר שמתגייר. גר שמתגייר כקטן שנולד דמי. אז אבא שלו לא מוגדר הלכתית כמו אבא שלו. לכן אי אפשר ללמוד מאברהם אבינו. לכן זה היה מספר אחד לסיום. אברהם אבינו אי אפשר ללמוד ממנו. שלוש סיבות. ציווי השם, ולמה הקדוש ברוך הוא ציווה נגד הכללים? או בגלל שאבא רשע או בגלל הדבר הזה. היה בחור שבא להגיד לי שבחורה שאצלו בקהילה באה לקרוא אותו לפני ליל הסדר להורים גרושים, אבא רוצה שהיא תהיה אצלו בסדר ואמא רוצה שהיא תהיה אצלה בסדר, אצל מי הוא צריך להיות? אמרתי לבחור, אני לא עונה לך תשובה, אני רוצה שהבחורה תתקשר אליי, אבל תגיד לה שלא תגיד את השם, לא שום דבר, אני רוצה לשמוע את כל הפרטים ממנו. בערב הבחורה התקשרה, התברר ככה, ההורים גרושים, האבא גר עם גויה, הוא בא לליל הסדר עם הגויה לבן שלו, שזה אח של הבחורה ששואלת, והאימא אמרה, אם הוא היה בא בלי הגויה, לא היה אכפת לי שתלכי לשם. בגלל שבא עם הגויה, אז את לא יכולה ללכת לשם, אותי אצלנו. עכשיו השאלה היא, מי צריכה להיות? אז הילד בהורים גרושים, היא לא מחויבת לכבוד בעלה, הגרוש. אז אין פה את הדין שאבא אומר כך, ואמא אומרת כך, וצריך להקשיב. דבר שני, לפי חלק מהראשונים, הוא ואחרים, הוא רשע, שהוא גר עם גויה. ורשע אין דין של כיבוד הורים. לכן אמרתי לה שבמקרה כזה תלך אל האמא. אם הבחורה לא הייתה מתקשרת עליו, הייתי מקבל את הפרטים רק מהבחור, הייתי אומר שתעשה מה שהיא רוצה. בגלל שבהורים גרושים אפשר לעשות מה שרוצים. אבל פה זה שונה, בגלל שפה הוא גר עם גויה, ממילא יש לו דין. אז אברהם אבינו תרח וולד ראשה, שודר קודם מזמן כיבוד הורים. נקודה אחרונה, עכשיו אנחנו מגיעים לחידוש גדול מאוד. הציץ אליעזר כמובן מביא דברה בקידוש עם בתור הוכחה. מותר לעזוב את ארץ ישראל כדי לבקר את ההורים, כדי להיות עם ההורים. ורש"י אומר שהוא חשב שהוא רוצה להיות שם לבבל את עמי. אז אם מותר לעזוב את ארץ ישראל כדי להיות עם ההורים מתמיד, קל וחומר שלא צריך לעלות לארץ כדי להיות עם ההורים. מה יענה הרב שאול ישראלי על הגמרא מקידושין? הרב שאול ישראלי אומר, יש מצווה חיובית, איש אביו לא תירא אותו שהקדוש תשמור לו. אז למה לעם מותר לו לעזוב לארץ ישראל? למה לעם לא לעזוב לארץ ישראל? מה? יש שם אתרוג גדול. לא הבנתי. היה שם אתרוג גדול שבערבו. היה מה? היה שם אתרוג גדול. אנחנו לא חילקנו מצור גדול, צור קטן. שתי תשובות בדבר. א', יש מסברים ששם בגמרא מדובר רק על ביקור זמני.
לכן לא מדובר עכשיו שהוא ילך לגור כל החיים. לכן זה שונה מכל הדיון שלנו, הוא רק נוסע לבקר וחוזר, כמו שהרבור תמיד נוסע לבקר וחוזר, אז זה רק מדובר על ביקור זמני, לכן זה שונה. That can be understanding number one, where the Gemara in Kiddushin is different. There we are allowing him to go, because it's only temporarily. Temporarily, it's allowed. אבל בא הרב שאול ישראלי ונותן פשט חדש בגמרא, ולרבני קהילות יש מזה נפקא מינה גדולה מאוד, אם נסבור כמו הרב ישראלי או לא. תראו בבקשה באמצע. איפה זה כתוב? באמצע עמוד הימיני, דברי הרשב"א. דברי הרשב"א ודברי הספר מעיד צדקה, שאם אינו מוצא מחייתו בארץ ישראל, לא חייבה תורה בישיבת ארץ ישראל. מזה אנו לומדים שישיבת ארץ ישראל מותנית בישיבה שיש בה רווחה, כי רק זו שישיבה עליה. אבל אם יש לו הטרדה על ידי ישיבה זו, לא זל והישיבה שחייבה תורה. מעטה נראה שהדיון בנידון וכיבודה בהם הוא גם כן לא מצד המצווה כשלעצמה, אלא מצוות ההטרדה, זה דבר זה גורם לו שמניח, אלא עד רבה, ההטרדה בצער, ולא זוהי הישיבה שחייבה תורה. הוא מוכיח את זה מהרשע במאות מקומות. כלומר, מצוות ארץ ישראל is to be in ארץ ישראל בשמחה! שנייה אחת. אבל if you are in ארץ ישראל, and all the time you are nervous, and depressed, and unhappy, and worried, you're not kind of mitzvah. Because Yeshav Teva means be happy being here. זה ההסבר למה הוא ענה לו שמותר לו לצאת רק בפעם השנייה ולא בפעם הראשונה. כי רק בפעם השנייה הוא הבין שרב אסי יהיה מאוד מאוד מוטרד ומדוכא ולא שמח אם הוא לא יצא. יוצא שהוא לא מקיים עכשיו את המצווה. אם הוא לא מקיים את המצווה הוא יכול לצאת. אבל בפעם הראשונה הוא לא ראה אותו כל כך מדוכא. לכן בפעם הראשונה יש לו חיוב, בפעם השנייה אין לו חיוב. היה, שנייה אחת, היה לי הורים שעשו עלייה כדי שהבן יהיה בקדושה וכו', and the son went off the way. והשאלה הייתה אם נחזור לארצות הברית. והם היו קודש לי בחיים. אז לפי הרשב"א בישראל, התשובה היא כן, כי הם לא מקיימים עכשיו את המצווה. עכשיו הרשב"א בישראל says, מצוות ארץ ישראל is to be in Israel and be mekayem the mitzvah, even if you need קיומית. בתכלס, be mekayem the mitzvah, if you live in ארץ ישראל and you are happy being here. And you understand that it's a zchut to be in ארץ ישראל. But if you are in ארץ ישראל, all the time you are worried and bitter and not happy and depressed, you're not mekayem the mitzvah. Therefore, when he came the second time, he saw that he was so bitter, and therefore he told him, you're not mekayem the mitzvah, so you can go. Okay. Ma? כנראה שהפשט הוא כזה, שנקראת ביישומים בשלב הראשון, לא כל השלבים. אתה עולה לארץ, זה באמת לא קל. ציבור חדש, mentality, new way of education, and so on. But this is good for the first year, two, three. But don't live like that for 20 years. If you have 20 years in Israel, according to Rabbi Israeli, you're not the kind of mitzvah now. מה? בדק. לכן יוצא שאנחנו מחדשים פה חידוש גדול מאוד, שבישיבת ארץ ישראל יש דין של שמחה, ורק אז מקיימים את המצווה. ולכן הוא התיר לו לחזור לחו"ל, כי הוא ראה שהוא מאוד מאוד מוטרד, ממילא הוא מאוד מוטרד וכולי. כשהיה לי את הזוג הזה, שאמרו שבגלל שהם באו עלו לארץ, הילדים שלהם היו לא קיימו מצוות וכולי וכולי, והם רוצים לחזור לחו"ל והם מאוד מוטרדים ולא ישנים בלילה והם חושבים וכולי, אז הרב ישראל אמרו מול העיניים שהם לא קיימים בכלל את המצווה עכשיו. כן, זמננו עבר, יהי רצון שנזכה להיות בארץ ישראל, ולהיות בארץ ישראל מתוך שמחה גדולה, אשרינו מה טוב דרכנו.